הסערה חלפה וכמעט מכל נקודה בארץ ניתן היה להבחין היום בחרמון המושלג. תשמע, זה שלוות נפש בלתי מוסברת. המראות הם מופלאים. לשבת פה בתקופות כאלה ולשמוע את השקט המטורף הזה, התמכרות. בואו ניקח אתכם למסע קסום אל אוצר טבע נדיר. המסלולים מפוצצים בשלג, שמוכנים לסקי, ואתה רואה, אין אף אחד. כשהטמפרטורה בפסגה עמדה על 2 מעלות, טיפסנו הכי גבוה שאפשר, לגובה כמעט 3,000 מטרים מעל פני הים. למקום שממנו רואים ביום כזה את הכינרת, הים התיכון, דרום לבנון וסוריה. זה הרגשה שאתה קם בבוקר ואתה אומר, וואו, איזה כיף לעבוד במקום כזה. עדיין מתרגשים לראות את הלבן הזה? מאוד. תמיד זה מחכים לזה, יש כמיהה לזה. מה זה בשבילך, חרמון? תשמע, נולדתי פה, גדלתי פה. אני אגיד לך, זה בית. אתה מסתכל פה על מדרון כזה שקט ו... מה זה עושה בנשמה? זה כואב, באמת כואב. תסתכלו על המדרונות המדהימים האלה. במפלס העליון יש יותר ממטר של שלג, כאן למטה יותר מחצי מטר שלג, מה שאומר תנאי גלישה מדהימים. גם מזג האוויר מאיר את פניו להמוני אנשים שהיו יכולים לבוא לכאן, אבל אין כאן אף אחד, בגלל הקורונה. אומר יום כזה של אלפי מבקרים שיכולים להגיע לפה. אתה לא יכול לתת להם את ההנאה הזאת. מסתכלים על המדרונות האלה והלב נצבט. מאוד. אף על פי שאיש לא צפוי להשתמש ברכבל בימים הקרובים, טיפסו היום עובדי האתר לגובה כדי לשבור את הקרח שהצטבר. המראות בחרמון הם ייחודיים ומשתנים מדי רגע, עם הערמות או הפשרת השלג. למרבה הצער, לפי שעה, איש לא יוכל להנות מהיופי הזה, והציבור הרחב ייאלץ להסתפק בכתבה הזאת.